אחד החידושים שנתחדש לאחרונה במכון המקדש זה הקמת בית מדרש לכהנים. מבחינת ההלכה צריך לדעת שאין אדם נכנס לעבודה במקדש בלי ידע מוקדם. הכהנים והלוויים למדו ככה בהלכה לפחות 5 שנים את המקצוע. הלוויים למדו שירה, למדו את תפקידם בגזברות של המקדש ותחומים רחבים אחרים, והכהנים הם צריכים ללמוד את ההלכות שקשורות בעבודת הכהנים בעזרה, איך מדליקים מנורה, איך מקטירים את הקטורת, איך עושים את לחם הפנים ואיך מביאים אותו, וכמובן את כל עניין הקורבנות. יש בזה המון המון הלכות שצריך לדעת אותן, יש פה גם ענייני טומאה וטהרה, דברים מאוד מורכבים. מכון המקדש עסק בעשיית הכלים, עסק באורך השם, יש לנו תערוכה חדשה, גדולה ויפה מאוד ברוב היהודי בירושלים, שמי שבא יכול להרגיש את התחושה כאילו נמצא כרגע בתוך המקדש, אבל אנחנו מתקדמים הלאה, ואחד הנושאים שמשלמה התחדש לאחרונה במחוז זה פתיחת בית מדרש לכהנים. כלומר, איך מתרגמים לשפת המעשה את כל ההלכות שכתובות בתלמוד ובדברי חז"ל והרמב״ם, כמו שאנחנו משתדלים להוציא בספרות המכון, ספרות המקדש, כך שאת כל הדברים האלה צריך לתרגל אותם, צריך להגיש אותם. יש לנו לפחות למעלה מ-40 כהנים שכבר רכשו בגדי כהונה, מוכנים לבוא כל רגע, אם רק לפי קריאה, לבוא לחצרות בית השם, להתחיל את העבודה, אבל אנחנו הרבה מעבר לכך משתדלים כרגע ללמוד את הדברים לגופם. אז ישנם סדרת הרצאות שמתקיימות במכון, יש במכון אודיטוריום מיוחד שבו מתקיימות ההרצאות הללו, ובאים כהנים, תלמידי חכמים, ממקומות חשובים מאוד, ולומדים דברים כסדרם, צריכים גם בין השאר בשאלות האמיתיות שאולי גם מעסיקות את הכהנים, האם כהן צריך להיות מיוחס, שיהיה לו כל אחד גיליון יוחסים מדורי דורות שהוא כהן, או שכל כהן שעולה לתורה ועולה לדוכן, אז הוא כהן שהוא כהן חזקה, שיש לו חזקה מאבותיו, יכול להיכנס מיד לעבודה. מה תפקיד בכלל של הכהנים? הכהנים הם לא רק כהנים בעבודת השם שבמגנה שלהם, מורי ההוראה בישראל, כמו שכתוב, ואת אל הכהנים הלוויים אל השופט אשר יהיה בהם בימים ההם. כלומר, יש פה מערכת שלמה שצריכה להסביר לכהנים את תפקידם לפי מה שכתוב בתורה, לפי מה שמקובל בימי הבית הראשון והשני. וכמובן, יש לנו לא מעט פניות של כהנים שרוצים להצטרף לחבורה שעוסקת בלימוד הזה, וכך אנחנו למעשה קוראים לציבור הכהנים להרחיב את המעגלים. זו אחת המשימות שאנחנו צריכים לעמוד בהן. ככל שנלמד, אז כך כתוב, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. ככל שנלמד את הדברים, הדברים גם בסופו של דבר יצאו מן הכוח אל הפועל. נזכה במהרה לראות כהנים בעבודתם, מביאים בדוכנם, ישראל במעמדם, ובל על ימינו, אמן ואמן. בני המקדש, בני המקדש, יציאת מלא. בני המקדש, בני המקדש, יציאת מלא. שם נשיר, שם נשיר שיר חדש ונענה ונחנה לשם נשיר, שם נשיר שיר חדש ונענה.